טיסה 842, שנה נתיב, אתה נכנס לשטח שאינך מורשה להיכנס אליו. מה זאת אומרת לא מורשה? למה? בגלל שאני אתיופי? למה? מה יש שם מועדון? מה זה השטות האלה? מה זה הדיבורה הזה שאסור לי להיכנס לשם? מה זה הסלקציות האלה? אני טס כמו כולם, אני רוצה להיכנס לאזור הזה. זה המרחב האווירי של סוריה. אני מסתובב. טיסה 332, כאן מגדל פיקוח, אני לא רואה אותך. יאללה, למה? בגלל שאני אתיופי וקשה לראות אותי? יאללה, שמעתי את כל הבדיחות בקורס טייס. אל תעמוד בעצל, אל תאכל קיפקט שלא תאכל את האצבעות. יאללה, תקדם. לא הדלק את האורות. אני מדליק. אני זוכרת, זה כל הטייסים, אנו שווים. אני עושה בדיוק מה שכל הטייסים עושים אותו דבר. Ladies and gentlemen, we are flying over France. The weather outside is 12 degrees. כשאני מדבר אנגלית אין לי מבטא, לא יודע, מה זה מוזר? It's a mystery. גבירותיי ורבותיי, כאן הקברניט שלכם מדבר, שלמה מצלה. מה באמא שלי, אני הקברניט, אני מטיס את המטוס. מה, אתם לא מאמינים שלי? הנה כסבר. יאללה, תקיעו. נדבר כדה.